שלום, אני רוצה לדבר היום על מגן דוד, אחד הסמלים החזקים שקיימים ביהדות. מאיפה הוא הגיע אלינו בעצם? כמה גלגולים הוא עבר בדרך? ביוונית הוא נקרא קאסגרם, והוא סמל עתיק, מסתורי וחובק עולם. הוא מופיע בתרבויות המזרח הרחוק, באין ספור יצירות אומנות, מטבעות, על דגלים של מדינות, מקומות קדושים לכל מיני דתות. מגן דוד הוא גם חלק מסמל האגודה התאוסופית ועובדה פיקנטית ונוגעת. בבודהיזם, מגן דוד מסמל את צ'קרת הלב. אצלנו ביהדות, על פי המסורת, משייכים את המגן דוד לדוד המלך. הוא הפך לסמל יהודי מובהק החל מהמאה ה-14 ולציוני החל מהמאה ה-19, עם בחירתו להיות סמל לקונגרס הציוני הראשון. והחל מ-1948 הוא נבחר להתנוסס על דגל מדינת ישראל. יש הרואים במגן דוד כמוני, סמל של שמירה, הגנה וחיבור בין העולמות. הגשמי והרוחני כאחד. נועה תם, תכשיטי מטבעות וסמלים. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק ולשתף, וכמובן מוזמנים להתחבר לערוץ שלי. תודה רבה.